כשמתחשק לי להתפנק אני פותחת פשפשוק ואחרי 30 שניות אני מוצאת שם בדיוק את כל מה שאני רוצה והמחיר שווה כי פשפשוק זה המקום להגשים את החלום וגם אני כבר לא גולש באף אתר של מחירות בפשפשוק יש לי הכל אני לא צריך עוד לחכות וזה כל כך נחמד אני כבר לא לבד יש לי את פשפשוק אני כבר לא מחור אז נשנה את הרגלים מפשפשים ומקבלים כל מה שמחפשים מוצאים ממש תוך כמה רגעים זה לא רק עניין של מוצרים יש פה גם חברים טובים אז אל תפסיקו לחשפש ותקבלו גם הרגש Yeah, you know. פשפשוק, שינויים בהרגלי הצריכה.